שלום לכולם, ברוכות וברוכים הבאים לעוד פרק של הפודקאסט לא סטרילי, הפודקאסט שמביא לכם את כל הסיפורים הכי מעניינים בתחום החדשנות הרפואית בישראל. אני נועם אמיר. אני עומרי שליבק. Let's make Israel Health Tech great again. Let's. אנחנו רוצים לפני הפרק להגיד תודה למארחים ולשותפים שלנו, סטארט-אפ ניישן סנטרל, על האולפן, על השותפות בחזון ובדרך, ובואו נעבור לפרק. רק לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו להירשם, יש פרקים סופר מעניינים גם בדרך, תהיו הראשונים לשמוע. בואו נצא לדרך. ברוכים הבאים ללא סטרילי. היום אנחנו עם תומר שוסמן, וקודם כל איזה כיף שהצלחנו להביא אותך פה תחת איומי טילים ובין נזקות. איזה כיף לנו שאנחנו מצליחים להיות פה. תומר הוא מייסד שותף ומנכ"ל OneStep, סטארט-אפ בריאות דיגיטלית שפועל להפוך תנועה למדד חיוני, כמו דופק ולחץ דם. בהובלתך החברה גייסה עד היום כ-$48 מיליון. ברוך הבא, ובוא נתחיל בפרק. אז אני תומר, נשוי לנעמה, אבא של אדם בן 4 ואלה בת 2, המנכ"ל של OneStep, פיזיקאי במקצוע, הקמנו את החברה 4 שותפים, 3 מאיתנו חברים טובים מאוד מהצבא, היינו ביחד בתלפיות. וכמו שאמרת, אנחנו בעצם לא מנסים להפוך את התנועה למדד חיוני. תנועה היא מדד חיוני, תנועה היא ממש מדד מאוד מאוד משמעותי של הבריאות שלנו, והבנו את זה לאורך השנים ככל שבנינו את החברה. הרעיון שבסופו של דבר אליו הגענו זה אנחנו הופכים את מדידת התנועה, מדידת ההליכה, לאירוע כל כך פשוט ויומיומי, פשוט טלפון בכיס, כדי לאפשר לעולם להבין עד כמה זה מה שנקרא אינדיקטור מוביל של הבריאות שלנו. אז משרתים היום משהו כמו 300,000 מטופלים ברחבי העולם, מוכרים בעיקר בארצות הברית, נדבר על זה, ואני מאוד מאוד גאה שאנחנו עושים ממניעת נפילות בבתי אבות, כלומר מסתכלים על איך אנשים הולכים כדי לעזור להבין שדני בסכנה יותר גבוהה ליפול, כי הוא נוטה יותר לשמאל, או הצעדים שלו קצרים או מדרדר, לזיהוי מוקדם של מחלות קוגניטיביות, אלצהיימר ופרקינסון, לעזור למטופלים חולי לב כרוניים, באמת כל כך הרבה תחומים שההליכה נוגעת בהם, ואנחנו מאוד מאוד גאים במה שאנחנו עושים, ובזה שזה יכול וצריך להיות בדיקת הדם של מערכת השלד ומערכת הקוגניציה. למה נכנסת לתחום הבריאות? אסור להגיד אימפקט. מותר להגיד אימפקט במילים אחרות? סתם. נכנסנו, בשיא הכנות, עבורי. כמובן שאימפקט זה חלק, אבל אני מדען. אני פיזיקאי במקצוע, תמיד נמשכתי לזה. אני אוהב לפתור בעיות שההיתכנות שלהן היא לא רק היתכנות עסקית. אני אוהב לפתור בעיות שיש שם סימן שאלה אמיתי, מדעי, האם הבעיה הזאת, שמשהו בחזית המחקר, האם הבעיה הזאת היא פתירה. ו-OneStep מבחינתנו, השילוב של 1, לעשות טוב, 2, שאלה מדעית שהיא בחזית המחקר, משהו שאף אחד עוד לא עשה קודם, ו3, היכולת לעשות מזה עסק ולהקים מזה חברה, אני לא יכול לראות את עצמי אני לא יכול לראות את עצמי לא משתעמם במשהו אחר. אז לפעמים צוחקים עליי שבחרתי לטפס על ההר הכי גבוה, ואז אני מתלונן על זה. אבל בשבילי זה מה שזה. מה היה המפגש הראשון שלכם עם עולם הרפואה? אף אחד מהיזמים לא בא מהרקע, תספר לנו על המגע הראשון הזה. זה נכון, בוא נגיד, אף אחד מאיתנו לא היה רופא, אבל כולנו היינו חולים. הגענו מהצבא, והרעיון שהיה לנו היה, אנחנו יודעים כמה סנסורים יש בטלפון, אנחנו יודעים כמה הטלפון הוא כלי ניטור פסיבי, חכם וטוב, ויצאנו עם רעיון שבזמנו, דרך אגב, היה רעיון רע מאוד. פשוט עשינו עליו הרבה איטרציות. הרעיון היה, בואו נבין, מה אפשר לעשות עם טלפון בכיס. כלומר, איך אפשר לנטר מישהו ולעזור לו להבין אם הוא בריא או לא עם טלפון בכיס. הרעיון הראשון היה, שאלנו את עצמנו, מה הגורם להגעה הכי מיותרת לחדר המיון? איך אפשר לפנות עומס מחדר המיון? והבנו שזה התעלפויות. ואני זוכר, הייתה לנו שיחה, הלכנו לבקר מנהל חדר מיון מוביל פה בארץ, שיחה שאני לא אשכח. היה באיזשהו שלב, הבנו שאולי יש לידינו גופה,
אני לא יודע אם זה היה מטורף. עד היום אנחנו לא יודעים אם זו הייתה בובה או גופה, אבל זה אחד הסיפורים. לצורך הסיפור זאת הייתה גופה חד משמעית. כן, חד משמעית. משהו שיזם סייבר לא נתקל כנראה בפגישה. כן, אז הגענו לבית חולים, פגשנו אותו, ואנחנו יושבים, שחר יובל ואני מולו, מספרים לו את הרעיון שלנו, ואומרים לו, תשמע, התעלפויות גורמות להגעה מאוד מיותרת לבית חולים. הרעיון שלנו זה אפליקציה שאם התעלפת, אז תוריד אותה, והיא תאבחן אותך, והיא תגיד לך אם אתה יכול להישאר בבית ולא לבוא. היו בזה הרבה, זה רעיון גרוע מהרבה מאוד סיבות. בכל מקרה הוא מסתכל עלינו והוא אומר לנו, תגידו, אני הולך לשוק וגונב להם עסקים? כאילו, אני הולך לשוק, עומד מחוץ לחנות ומסביר לאנשים למה לא לקנות שם? כן. אז למה אתם באים לשוק שלי? הוא ממש השתמש במילים האלה. למה אתם באים לשוק שלי וגונבים לי לקוחות? וזה היה מבחינתנו הלם. כלומר, זו הפעם הראשונה שהבנו שבעולם הרפואה אין alignment of interest. כלומר, המבטח רוצה משהו אחד, הרופא רוצה משהו, או בית חולים רוצה משהו אחר, הרופא רוצה משהו שלישי, המטופל רוצה משהו רביעי, וחייבים כדי להצליח למצוא איזשהו alignment of interest כזה. גם מה שתיארת זה, הרבה פעמים אתה מקבל פושבק מהקהילה הרפואית, כי חוששים אולי שגונבים עבודה, אבל זה יפה שנתקלתם בזה כל כך מוקדם וידעתם להתמודד. כן, אני חושב שמעל הכל לא התאהבנו בשום רעיון. הדבר היחיד שהתאהבנו בו היה הטלפון ככלי ניטור. ואז כשהתעלפויות לא עבד, שאלנו את עצמנו, אוקיי, אז איך נמצא קליניקל קייס שבו כן יש alignment of interest? משם הגענו לעולם של שבץ מוחי. כי נניח, אם אני חלילה הייתי עכשיו מקבל התקף לב, האינטרס של הביטוח שלי שאני אמות, בארצות הברית לפחות. אבל אם אני אקבל שבץ מוחי, האינטרס של כולם לטפל בי כמה שיותר מהר, כולל שלי. כן. ומשם הגענו לעולם של זיהוי של שבץ מוחי באמצעות הטלפון. שזה גם רעיון לא טוב מהרבה מאוד סיבות, כי הוא דורש הרבה מאוד שנים ב-FDA. זה עדיין איזה חלום שלנו, אבל זה דורש הרבה שנים ב-FDA. ה-go to market של זה הוא לא go to market מאוד מאוד ברור. האירוע הוא אירוע מאוד חד פעמי, אז איך מותקנים למישהו על הטלפון? כלומר, צריך כשניצחת, כשאתה כבר בסקייל של גוגל, כבר ניצחת. כן. אבל איך מגיעים לשם, זאת השאלה המעניינת. ופה אני חייב לתת את הקרדיט למייקל אייזנברג, שהשקיע בנו בסיד, מייקל מאלף, שאמר לנו, אני מאוד אוהב את הטכנולוגיה ומאוד אוהב את הרעיון. אל תיקחו את זה לזיהוי. האם אפשר לתת משהו למשתקמי השבץ מחר בבוקר, כדי שבמקום שתעשו שנים בניסויים קליניים, תוכלו להקים חברה מסחרית. וזה מאוד שינה את התפיסה שלנו, ושם אמרנו, אוקיי, אז הבנו שאנחנו רוצים לעזור לאנשים שעברו שבץ, אולי במקום לזהות את ההידרדרות, ננסה לעשות את אותו דבר, לעזור להם בשיקום. ומשם, אז שבץ משפיע גם על דיבור וגם על תמונה וגם על הפנים, שיתוק בפנים שאפשר לראות בתמונה, אבל משם התמקדנו נגיד בעולם ההליכה, גם מטעמי פרטיות. כלומר, הגענו עם רעיון וכל הזמן ניסינו לחפש את הדרך שבה במרכאות קל, במרכאות קל, כן. תספר לנו קצת על הקמת החברה, על השותפים, איך הכרתם, מאיפה כל הדבר הזה התחיל ואיך הגעתם דווקא לתחום הזה. בטח. אז שחר יובל ואני חברים מאוד מאוד טובים, היינו ביחד בתלפיות, אחרי זה גרנו ביחד, עבדנו ביחד במשך הרבה מאוד שנים, ואמיר הצטרף אלינו, אמיר הוא יזם ותיק, והוא גם קרוב משפחה שלי, וכשהחלטנו שהולכים על רפואה, החלטנו שלא נעשה את זה שלושתנו, אנחנו רוצים מישהו איתנו שהוא, לפחות ביזמות, הוא גם לא הגיע מרפואה, אבל לפחות ביזמות הוא מנוסה. רצינו מאוד לעשות סטארט-אפ, להקים חברה בתחום הרפואי, כי הרגשנו שזה מקום, משהו שעושה טוב לעולם. היו לנו כמה כיוונים אחרים, נגיד מניעת תאונות דרכים, שראינו שבזמנו נקסר לקחו ועשו עבודה מעולה. והחלטנו שהולכים לרפואה, פשוט הולכים לרפואה. הדבר הזה הביא לנו שנה מאוד מאוד קשה. לדעתי יותר מ3 פעמים משקיעים אמרו לי, תומר, אם רק תגיד שאתה לא עושה רפואה, אם רק תגיד שאתה עושה סייבר, הנה $3 מיליון וכך תתחיל. מטורף. אבל היינו מאוד מאוד דבקים בזה, ואני חושב שזה המסר הכי משמעותי שלי דרך אגב פה היום, זה שעם הרבה מאוד נחישות ועם הרבה מאוד גמישות מחשבתית אפשר וצריך למצוא את הדרך. אז זה מה שעשינו. אתה לא חייב לענות, אבל אמרת בהתחלה שהשלושה מייסדים הם חברים, ויש את אמיר עוד שהוא קרוב משפחה. נכון. צריך מטפל משפחתי אחרי האירוע הזה, או שאתם יודעים לעבוד מעולה? בכלל לא, אם כבר אנחנו רק יותר קרובים. כלומר, לא היינו מאוד קרובים לפני, ואני חושב שהדבר הזה הוסיף נופח
מדהים. כן. לפעמים אמא שלי מתקשרת אליו לשאול מה איתי. מעניין אותנו לשמוע קצת על האלטרנטיבות בשוק, איך אתם עליונים על פני המתחרים. ברור שלא המצאתם שוק, אבל עדיין אתם עושים משהו שהוא ייחודי. בעולם של ניתוח תנועה. כן. מאמרים שמראים שאפשר לראות אלצהיימר ופרקינסון 5 עד 7 שנים לפני שרופא מאבחן את זה, זה מאמרים שיצאו כבר בשנות ה-90. כן. הבעיה היא שמעבדת הליכה זה דבר שהוא מאוד יקר. יש איזה 4 בארץ, הן עולות $100,000 במקרה הזול או $1,000,000 במקרה היקר, והן מודדות מדידה מאוד מאוד סינגולרית. עכשיו, מהצד השני יש פתרונות, שהייתי קורא להם פתרונות וולנס. לאפל יש ניתוח הליכה מסוים, זיהוי נפילות זה כמובן תחום שמתעסקים בו הרבה, אבל פחות נגיד מניעה. פיטביט וגרמין עושים עבודה נהדרת בעולם של זיהוי ניתוח ריצה, אבל באמת בתפר הזה של משהו שהוא מצד אחד קליני, באמת עבר ולידציה, והוא עובד על אוכלוסיות קליניות, והוא מביא תובנות שהן לא רק להגיד הצעד קצר, אלא גם מה זה אומר. אבל מצד שני, פשוט פסיבי מיום-יום, מטלפון בכיס או משעון, כלומר, שלא צריך לבקש מהמטופל כמעט לעשות שום דבר, זה משהו שלא קיים בכלל בשוק. ושוב, אנחנו מאוד חכמים בדיעבד, אני יודע לספר לכם פה, זה היה מאוד ייחודי, אבל המסר הכי חשוב שלי לכל מי ששומע את זה וחושב להתחיל איזה סטארט-אפ ברפואה, או למי שבשלב מוקדם ועוד לא מצא את זה, זה לקח הרבה מאוד שנים. התחלנו מהרעיון המאוד פשוט של אנחנו רוצים עם הטלפון לעשות משהו שאף אחד אחר לא עשה. אז התייחסת לזה באמת, ואולי זה מתקשר קצת לטרנדים היום. הרבה חברות מוותרות על ה-FDA והולכות לכיוון של וולנס, וכששומעים עליכם אומרים אולי יכולתם ללכת למסלול הקל במרכאות, ובחרתם ללכת לדרך הקלינית ולהשיג אישור FDA. אז מעניין לנו לשמוע למה בחרתם את זה, ואיך אתה מרגיש שזה ממצב אתכם ביתרון על פני המתחרים היום בשוק. בטח. אז אמרת, המסלול הקל שהוא לא FDA. במרכאות. כן, לא, ברור. אני אטען שזה לא בהכרח המסלול הקל. כן, כן. כלומר, להקים חברה שהיא חברת וולנס, היינו יכולים לקחת את מה שאנחנו עושים לכיוון, ושואלים אותנו הרבה על זה, לכיוון של אופטימיזציית אתלטים, ספורט. במובנים מסוימים זה יותר קל, צריך פחות רגולציה. במובנים אחרים זה הרבה יותר קשה, כי כל בוגר סטנפורד שמבין משהו בעסקים יכול להקים חברה בתחום הזה. כלומר, הערך המדעי, הטכנולוגי, הברייר המדעי הטכנולוגי הוא הרבה יותר נמוך. אז אני לא חושב על זה במובנים של קל וכבד, אני חושב על זה יותר במובנים של מה הערך היחסי שלנו, כטכנולוגים חזקים שמגיעים מישראל, שלומדים ולמדו רפואה ועסקים. אבל ברור לנו שאנחנו רוצים להיות חברה מחקרית, חברה טכנולוגית, חברה שהיא בחזית המחקר האנושי. ובהקשר הזה אנחנו תמיד הרגשנו שעבודה קלינית ועבודה ב-FDA מאוד משרתת אותנו, מאוד תקשה על מתחרה דווקא להיכנס. אני רוצה שנעבור קצת לחלק המסחרי. אתם חברה שמתמקדת בשוק האמריקאי, מאוד מאוד שונה ממה שקורה בארץ. ספר לנו קצת על התחלת החברה, דרך הקורונה, ההתכווננות לשוק האמריקאי, הבעייתיות שלכם כחברה ישראלית שם, אם הייתה כזאת. בטח. אז קודם כל כן, אני חושב שאנחנו מאוד ברי מזל, אנחנו מוכרים היום בעיקר בארצות הברית, אבל גם קצת עסקאות גלובליות. הלקוח הכי גדול שלנו, חברת מדיקל דווייס בשם זימר ביומט, שבעצם קנו מאיתנו, יש להם היום כ-200,000 מטופלים, כל מי שעובר החלפת ברך או ערך עם זימר גם מקבל one step, ועוד משהו כמו 500 בתי אבות בארצות הברית. מאוד ברי מזל, ודרך אגב, אנחנו עכשיו חוזרים לארץ, במרכאות, נכנסים לארץ, ואותי זה מאוד מרגש. הקמנו את החברה כדי לעזור להורים שלנו, לסבא וסבתא שלנו, לעצמנו, אז תמיד רצינו לעבוד בארץ. אבל אנחנו מאוד ברי מזל שהתחלנו בקורונה, ובארץ לא היה קשב לדבר איתנו. בגדול ניסינו לדבר בזמנו עם הקופות ועם הבתי חולים, ודי זרקו אותנו מכל המדרגות. אני חושב שזה ברי מזל כי השוק האמריקאי הוא כל כך שונה, ומאוד קל בעיניי לחברה ישראלית לבנות פתרון שהוא קצת overfit לארץ, שמתאים לאיך שהשוק ואיך שהמערכת עובדת כאן. כן. והרבה פעמים זה פשוט לא שוק מספיק גדול, נכון? אז אני רואה חברות שבנו לארץ, יש להם מוצר עובד בארץ, שמנסות על בסיס זה להתרחב לארצות הברית, וזה מאוד מאוד קשה, לפעמים זה דורש לשנות דברים דרסטיים במוצר. אנחנו באותו שלב פשוט אמרנו, טוב, קורונה, אף אחד לא מוכן לעבוד איתנו.
אנחנו נזכור פיזיותרפיסטים, ואנחנו ניתן שירותי, אני מזכיר לך, אנחנו בשיקום שבץ. כן. נזכור פיזיותרפיסטים, וניתן שירות שיקום שבץ מבוסס אפליקציה, direct to consumer בארצות הברית בעצמנו. וואו. כלומר, זאת הייתה הפאזה של החברה בזמנו. הצטרפה אלינו הילה, שאיתנו עד היום ומובילה את התחום הקליני. היינו מביאים מטופלים בכל מיני דרכים הזויות. אומרים להם שיקליטו הליכה, והילה תשתמש בהקלטת ההליכה כדי להתאים להם תוכנית שיקום. הילה הייתה בונה תוכנית שיקום במנותק לחלוטין מההליכה, כי לא ידענו כלום על ניתוח הליכה. אני חושב שהניתוח הליכה אפילו לא עבד, כן? רק היה מסך שאומר להם תודה. אבל ככה בנינו דאטאבייס היחיד מסוגו בעולם, של איך אנשים הולכים, וגם מה ההבחנה הקלינית של הילה. כמה למשל מטופלים היו בשלב הזה, בשביל לבנות את הדאטאבייס? בסוף הגענו לכמה עשרות אלפי מטופלים, ומשם כל הזמן חיפשנו, ידענו שאנחנו אמנם מריצים חברת B2C, אבל אי אפשר to scale healthcare B2C בארצות הברית. לפחות לא אז, אולי היום עם wellness טיפה יותר. אז שאלנו את עצמנו, אוקיי, מתי לוקחים ומתחילים לשכפל את המודל הזה, את זה שיש לנו פיזיותרפיסטים שנותנים טיפול, מתי מתחילים לשכפל את זה לרשתות פיזיותרפיה או לרשתות בתי אבות, והיה לנו מאוד מאוד חשוב לעבוד עם providers בזמנו. כלומר, היום אנחנו כבר עובדים עם medical device, עובדים עם payers קצת, עובדים כאילו עם המבטחים. בזמנו היה לנו מאוד מאוד חשוב לעבוד עם האחיות, פיזיותרפיסטים, הרופאים, האורתופדים, אנשי המקצוע, כי ידענו שהם אלה שיעזרו לנו להבין מה קורה עם המטופל. אני רוצה רגע לשאול שאלה שאני חושב שמעסיקה הרבה חברות, בטח בעולם הבריאות דיגיטלית. אתה ישראלי, אתה גר פה בתל אביב, חברה ישראלית, איך אתם פועלים בשוק האמריקאי ככה? גם עברנו כמה דברים טקטוניים בשנים שהקמת את החברה. תראו, חייבים נוכחות חזקה בארצות הברית, אין פשרות על זה. חייבים אנשים שמבינים את עולם הרפואה בארצות הברית, אין פשרות על זה. אבל בסוף, אני לא מאמין באמירות שהן אמירות הכללתיות. אני לא מאמין באמירה שכדי שהחברה תצליח, המנכ"ל חייב להיות בארצות הברית. לא, זה יעשה, חייבים לעשות הקרבות, אבל כן יש גמישות לי כמנכ"ל לבחור איזה הקרבות אני עושה. אז אני עושה הקרבות בזה שאני טס הרבה, אני עושה הקרבות בזה שאני עובד מאוחר בלילה ובימי שישי. לצורך העניין, אני עובד בשישי הרבה יותר מאשר ביום ראשון, כאילו אני ממש בלוז של האמריקאים, אבל אני לא חושב שחייבים לעבור לארצות הברית. אין ספק שזה עוזר, אבל זה במסגרת הקרבות והבחירות שצריך לעשות. יש לנו היום בארצות הברית, מובילים את הפעילות שם פטריק ורייצ'ל, שהם ממש יין ויאנג כזה, מאוד מאוד משלימים, ומגיע להם המון קרדיט בהצלחה של החברה. פטריק הוא הראשון שהבאנו, הבנו שאנחנו צריכים מישהו שמבין מאוד מאוד לעומק את השוק האמריקאי. בגדול מה שעשינו, פתחנו לינקדאין, הייתה לנו בזמן Chief of Staff רייצ'ל קסנר, גם מדהימה, מקווה שהיא תשמע את הפודקאסט, בטוח היא תשמע. אנחנו חברים טובים עד היום. אז רייצ'ל ואני פתחנו לינקדאין, חיפשנו אנשים שהיו פורמר, סיניור דירקטור, מדיקל דירקטור, במבטחים, כל מי שיכול היה להיות קונה פוטנציאלי של הפתרון שלנו. שלחנו למאות אנשים שאנחנו מעוניינים לעשות איתם פרויקט. חיפשנו בכוונה אנשים שהם כבר לא בתפקיד, כלומר שהם בדיוק סיימו. פנו אלינו בחזרה, חזרו אלינו בלינקדאין איזה 10. מה10 התחלנו פרויקט עם כמה, ומי שהיה הכי מוצלח זה פטריק. פטריק היה ה-Director of Digital Health של Blue Cross Blue Shield במינסוטה. כלומר, הוא זה שהחליט האם Blue Cross Blue Shield מאמצים או לא מאמצים פתרונות כמו One Step. ועשינו אותו פרויקט של להבין איך בכלל אפשר למכור בשוק האמריקאי, אבל עשינו את זה מתוך איזו שיטה מאוד סדורה, שבסוף אם זה יעבוד, אז הוא יצטרף אלינו להיות Chief Commercial Officer ויעזור לבנות את כל ה-Commercialization בארצות הברית. בזכות פטריק, בזכות ההנחיה שלו, ידענו פה בארץ מה לבנות ואיך לבנות, ומצאנו את הלקוחות הראשונים. תוך 4 חודשים היינו עם 3 לקוחות משלמים. אחרי זה, כשהתחלנו לעשות סקייל לארגון המחירות, בעצם פטריק ניהל, ביקשתי מפטריק לנהל באופן ישיר את המחירות. זאת הייתה בעיניי אחת הטעויות הכי גדולות שאני עשיתי. פטריק הוא מדהים, אבל הוא לא הגיע מסאס, הוא לא הגיע מלמכור מוצר תוכנה לארגונים. אחד הלקחים הכי משמעותיים שאני למדתי מהמסע שלנו עד עכשיו, זה
החברה קיימת 6-7 שנים עוד מעט, כל רבעון זאת חברה אחרת. כלומר, ודרך אגב, זה חייב להיות כדי להצליח, חייבים לעשות איטרציות שהן איטרציות מסיביות. בהתחלה זה בכלל על מה המוצר, אבל גם היום אנחנו, רק עכשיו היה לנו Sales Kick-Off ששינינו לאנשי מחירות את איך הם מוכרים. ובאיטרציות האלה יש אנשים שמאוד מאוד טובים לזמנים מסוימים, וצריך לדעת גם לזכור מהר, גם להיפרד לפעמים מהר מאנשים נהדרים שהם פשוט לא מתאימים לשלב הספציפי, ולעזור למצוא לאנשים את המשבצת הנכונה שלהם. דרך אגב, פטריק עוד איתנו, והוא בתפקיד מאוד מרכזי ומדהים, אבל אני חשבתי בזמנו, כיזם שעושה את זה פעם ראשונה, שזה אותו תפקיד, לפתור את הקומרציאליזיישן המוקדם ולבנות מערך מחירות, חשבתי שזה אותו תפקיד, וזה בצורה דרסטית לא. אז בשלב הזה הצטרפה אלינו רייצ'ל. לא רייצ'ל קסנר, כן, רייצ'ל אפשטיין, שרייצ'ל גרה בוושינגטון, והיא הייתה CRO של חברה קודמת, שהגיעה ל$10-15 מיליון במחירות שנתיות, וזה מה שרייצ'ל עושה. רייצ'ל יודעת לבנות צוותי Customer Success, ולבנות צוותי מחירות, ולבנות את הפלייבוק, ולהתחיל להפוך את הדבר הזה לשיטה. רייצ'ל ופטריק היום עובדים בעיניי בצורה מדהימה, אחד עם השנייה, בזה שכל ורטיקל שקצת התחלנו לפתור, אז שם רייצ'ל כבר לוקחת. בקיצור, בנינו גוף שהוא מאוד customized למה שאנחנו צריכים, וכמו שאמרת, אני חושב שאין פה פתרון בית ספר, וחייבים לטעות כמה פעמים כדי להצליח. כאילו, אולי יש מזל ומצליחים, אבל אנחנו טעינו כמה פעמים באיך הארגון הזה נראה. איך גייסתם את רייצ'ל בשביל השראה? לאלף יש אחד המשקיעים שלנו, יש להם גוף שנותן תמיכה בגיוס כוח אדם שהוא מדהים, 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 והם חיברו לנו את רייצ'ל. ועוד, דרך אגב, ועוד הרבה אנשים טובים בארגון. גייסתם עד היום כ$48 מיליון. גייסתם רק מקרנות ישראליות, נכון? נכון. למה לא אמריקאיות? האם ניסיתם? מה אתה חושב על הדעה הדי רווחת, שזה מאוד עוזר לגייס מקרנות אמריקאיות? או שזה אפילו הכרחי לחברות מדיקל כדי לפרוץ בשוק האמריקאי, אבל מעניין לשמוע את הזווית שלך, בעיקר עכשיו בתקופה שזה מאוד קשה לגייס. קודם כל, אני אתחיל בלהגיד, יש לנו 5 קרנות מסביב לשולחן מדהימות. אולי רגע נעבור באמת על הקרנות למי שלא מכיר. בטח, אז א', מייקל אייזנברג השקיע בסיד, אחריו הצטרפו איתי רנד מ-10D וג'ונתן פרידמן בליון ברד, בסיבוב האחרון הובילו שרית פירון ושירה אטינג, טימייט ווינטג', בורד מדהים ומשקיעים מדהימים מסביב לשולחן, ג'ונתן, איתי, מייקל, היו אינסטרומנטליים בלבנות את החברה כמו שהיא, כל אחד בדרכו, דרך אגב, הם נותנים כל אחד ערך מאוד מאוד שונה, אבל הם היו מאוד אינסטרומנטליים בחברה. כלומר, אני כן מאוד מאמין בערך של משקיע, ומשקיעים טובים יכולים לעשות הרבה הבדל. האם קרן אמריקאית היא הכרחית כדי להצליח? מקווה שלא, כי לנו עדיין אין. האם קרן אמריקאית יכולה לעזור? אני בטוח שכן, אני לא יודע. אני לא צריך לעשות A-B טסט, אנחנו אולי ה-A. והתשובה פשוטה, למה אין לנו קרן אמריקאית? בשיא הכנות, לא הצלחנו עד היום. עכשיו, מה זה לא הצלחנו? דיברנו עם קרנות אמריקאיות. אני חושב שהסיפור שלנו עבר הרבה תהפוכות לאורך השנים. אבל אני חד משמעית חושב שהחברה כמו שהיא היום, ואיפה שהיא ממוצבת היום, אם היינו רוצים עכשיו לצאת לסיבוב גיוס, אני מאמין שיהיו קרנות אמריקאיות שירצו, אבל שוב, כחבורה של יזמים ישראלים שהם לא מרפואה, עם סיפור פחות בשל בסבבים קודמים, היו כמה קרנות שהגענו איתן מאוד קרוב, היו כמה קרנות שעברו לי את הלב, אבל אנחנו לא הצלחנו להביא קרן אמריקאית. כן חשוב לי להגיד, אמרנו לא לקרנות מסוימות, קרנות שנחשבות מאוד טובות, וזה מסר שחשוב לי להעביר, כי אני חושב שיותר חשוב ממה השם של הקרן, ויותר חשוב מכמה גדול הגיוס או מהשווי של הגיוס, זה למצוא אנשים שכשקשה הם איתך. וכל מי שיושב מסביב לשולחן, ושוב, אני חושב שהרוח הישראלית היא מאוד מאוד חזקה, ויש משהו במשקיעים הישראלים גם בהקשר הזה, לפחות אלה שאיתנו בזה שהוא מאוד חזק. אז אני מאוד שמח על מי שיש לנו. מה חשוב לך להעביר ליזמים מהניסיון שלך, ואולי קצת באמת על תקופות יותר קשות?
איך צלחת אותן, ועדיין מתגברים כל יום על משהו חדש. כן, שאלה נהדרת, דיברנו על זה קצת לפני. כן, לא המצאתי את זה. אמרתי לכם שמאוד קשה לי לתת תשובה, מצד אחד אני רוצה להגיד נחישות אינסופית, ולא להתייאש אף פעם, אבל מצד שני אני גם רואה חברות פה ברפואה, שכן רצות הרבה מאוד שנים בלי לקוחות, ובא לי קצת לפעמים להגיד להם, לא, אם אין לקוחות אז אולי הגיע הזמן to pivot, אז אני חושב שיש שם איזה איזון נכון, כאילו, בין להבין את השוק ולזוז בו לבין אותה נחישות. אני תכף אגיע לזה, אבל אני כן אספר את הסיפור שוב, על המשקיעים, כן, על הנייר, פונים אליי פה יזמים, אומרים, וואו, גייסת $50 מיליון, איזה יופי. קודם כל, בעיניי לגייס כסף זה רק מגדיל את חובת ההוכחה, זה לא הישג בפני. אמירה חשובה. כי אנשים חושבים שנגמרו לך הבעיות שיש לך מלא כסף, וזה פשוט לחץ. בדיוק, זה רק אומר שצריך לעשות יותר, למכור יותר, להגיע ליותר, זה חוב לכל דבר ועניין. הסיבוב האחרון שכאילו פורסם בסיבוב מאוד מוצלח, ובסופו של דבר, הסיבוב הזה התחיל בקיץ 2022, כשהשוק של הבועה של אז התפוצצה, ואנחנו עברנו מלהיות חברת B2C לחברת B2B. אני כבר ידעתי, היו לנו חוזים חתומים, זה בדיוק באותה תקופה שפטריק כבר החתים חוזים, אבל הם עוד לא השיקו. היינו בערך $500,000, $1 מיליון ב-ARR, ויצאנו לסיבוב גיוס שמטרתו הייתה לספר את סיפור, בנינו את הטכנולוגיה, בנינו את המוצר, עכשיו מתחילים להשיק אותו, ולא הצלחנו לגייס. כלומר, היינו שם בשלב, ורק תבינו עד כמה אנשים שמסביב עד כמה אני מרגיש חייב למשקיעים שמסביב לשולחן. אני הייתי בימי שישי מתקשר לאיתי רנד בטלפון, כל שבוע היה לנו ריטואל, מתקשר, סוגר את הדלת, אדם בדיוק נולד, סוגר את הדלת שלא ישמע אותי, ובוכה. פשוט הייתי בוכה, בדמעות, לאיתי בטלפון, אומר לו, איתי, אני לא יודע איך אני ממשיך את החברה. ביום ראשון מגיע למשרד והכל כרגיל עם העובדים. כמובן שהעובדים ידעו, לא הסתרנו, אבל היינו עם חודשיים, 3 חודשים שראינו בבנק. המשקיעים שלנו היו רגועים, אמרו לי, תומר, אנחנו ניתן לך כסף אם צריך, כי החברה מקום טוב ומאמינים בה, אבל אני בטח כיזם ראשון לא ידעתי מה יהיה. פתחנו סייף בזמנו, התחיל מזה שמישהו הסכים לשים $1 מיליון, אחרי זה המשקיעים הפנימיים נכנסו עם עוד $1 מיליון ועוד $1 מיליון ועוד $1 מיליון. חצי שנה אחרי זה באמת ליונברד לקחו את זה והפכו את זה לסיבוב, וזה הסתיים בתור סיבוב די, אני מאוד שמח עליו, וגם בשלב של ליונברד נכנסו כבר היה תחרותי, כלומר, כבר היו לנו איזה 2-3 טרם שיטים על השולחן ויכולנו לבחור, אבל הייתה שם חצי שנה שאני לא ידעתי לאן OneStep תמשיך. אני חושב שהדבר האחד שבעיניי צריך לזקק, זה להבין האם יש מישהו, האם יש לקוח שאנחנו פותרים לו בעיה מהותית ונותנים לו ערך והוא אוהב את זה ורוצה להשתמש בזה. אם יש, אז אני אגיד שהדבר הכי חשוב ליזמים זה הנחישות האינסופית. כלומר, אם יש, כל השאר רעש. אפשר לגייס, אי אפשר לגייס, קל, FDA, ארוך, כל זה רעש, צריך להמשיך. מתי לעצור? כשלא ברור שיש מישהו, כלומר, אם ניסיתי וניסיתי וניסיתי, ואני לא רואה שיש מספיק אנשים בצד השני, את הלקוחות, שאומרים, יש לכם משהו? זה בעל ערך? זה המקום שבו צריך באיזשהו שלב לעצור, כלומר, אפשר to iterate once, twice, באיזשהו שלב לעצור ולשאול, רגע, האם אני פותר בעיה ששווה לפתור? אני יכול לספר לכם שסבא שלי היה אלוף משנה בצבא, היה הרבה שנים קצין בחיל ההנדסה, ומאלה שהובילו את הפיתוח של הכלים בפריצת העיר ירושלים. יש לו סיפור, כן, יש לו סיפור ממלחמת 6 הימים, שהוא יורים עליו טילים, כשהוא בעיר, בקרבות על העיר, והוא הולך לישון מתחת לאיזה ספסל, מתחת לאיזה שולחן. זה סיפור, כי הוא אומר, מה אני יכול לעשות? יורים עליי בכל מקרה, אז אני כבר הולך לישון. זה קודם כל, זה סיפור שנותן לי השראה הרבה מאוד שנים, כל פעם שקשה בסטארט-אפ, אני אומר, אוקיי, מה כבר אפשר לעשות חוץ מאיתה הכי טוב? והיום זה סוריאליסטי במיוחד, אז אנחנו פה, ואם יראו טילים, יראו טילים. מה לדעתך יתרון בלהיות 3 יזמים טכנולוגיים? תלפיונים. יוצא תלפיות. מה היתרון? אני לא חושב שיש יתרון דווקא... לא, אתה לא נכנס לפגישה עם משקיעים וזורקים עליך טרם שיטים כמו שאנשים מדמיינים? אם היינו הולכים, לא נגיד בסייבר, בטוח שכן, במקומות כמו Developer Tools, בטוח שכן,
בפינטק, לדוגמה, לא, בוא נגיד, אני מכיר כבר סיפורים של תלפיונים שלקח להם שנה לגייס בתחומים שהם לא סייבר. אין ספק שזה יותר קל, עדיין יותר קל לתלפיונים. ברפואה, כמו שסיפרתי לכם קודם, אני חושב, הדבר העיקרי זה הרימו עלינו גבה, אתם 3 תלפיונים טכנולוגיים, למה אתם עושים לעצמכם את זה? עד הסיבוב האחרון שאלו אותי, קרנות, למה לעזאזל אתם עושים את זה לעצמכם? למה אתם מבזבזים, ממש, למה אתם מבזבזים את החיים שלכם ברפואה? אז לא, אני לא חושב שלהיות תלפיון בשוק הרפואה נותן יתרון. אני גם לא חושב, בטח לא חושב שזה חיסרון. ואני מעל הכל חושב שבסוף מה שחשוב זה שיהיה את האנשים מסביב לשולחן, לבנות את החברה הנכונה ואת החברה הטובה שצריך לבנות. וצריך, אני אגיד פה עוד משהו שהוא אולי לא מאוד commonly spoken. המקום של יזמים הוא עד נקודה מסוימת. כלומר, היום יש לנו חברי הנהלה שהם שותפים לדרך לא פחות מהיזמים. כלומר, באיזשהו שלב, אני רואה את עצמי, זה שאני היזם של OneStep, נכון להיום לא מקנה לי שום זכות. אני צריך להמשיך להוכיח את עצמי יום אחרי יום אחרי יום, עד שאולי יום אחד אני לא אוכיח את עצמי יותר. כלומר, מבחינתי אני כל יום מחדש. העבר הוא העבר, עכשיו צריך להיות המנכ"ל הכי טוב של OneStep, לא היזם. אתם בשלב הסקיילה, פוחחתם, יש לכם FDA, אתם מוכרים, יש כסף בבנק, טפו טפו. איך מביאים את החברי ההנהלה והאדוויזורי בורד הנכונים, שאתה סומך עליהם, שעובדים לצדך, משלימים אותך, מביאים אותך לשלבים הבאים? שאלה נהדרת. הלוואי שהייתה לי תשובת בית ספר. אני חושב שקודם כל הזמן צריך להבין מה הסקילסט ומה המיינדסט שחסר בחברה, ולהמשיך לבגר אותו ולבנות אותו. הייתי המדר של תלפיות, הייתי עסוק לא מעט גם במיון שם של החניכים ובהערכה, ובתלפיות הייתה לנו אמירה שכל עוד החניך מתמיין, אם יש ספק אז לא מקבלים, אבל כל עוד הוא חניך, אם יש ספק אז לא מדיחים. ואני מאוד מאוד מאמין בזה עם עובדים ועם הנהלה. כלומר, אני מאמין שצריך לתת, אמרתי מצד אחד, גם אני כמנכ"ל לא בטוח שאני היום לא כשיר לנהל את OneStep כשהיא מוכרת $100 מיליון בשנה, אבל אני כן מאמין ביכולת שלי להגיע לשם ולבנות את עצמי לשם. אז אני חושב שהרבה מזה זה כן בנייה מבפנים, וכל עוד אפשר לתת לכל אחד את ההזדמנויות. אף אחד בחברה שלנו היום לא היה בחברה שמכרה $100 מיליון בשנה, אבל בטח שהיינו, הרבה מאיתנו היו בשלבים שהם שלב אחד אחרי, 2 שלבים אחרי, 3 אחרי מה שאנחנו היום, והידע הזה הוא ידע מאוד מאוד חשוב, הניסיון הזה הוא ניסיון מאוד חשוב, וגם היכולת של בן אדם ללמוד. אז זה פחות 3 יזמים טכנולוגיים. אני חושב שהשאלה יותר מעניינת היא עד כמה מגיעים במיינדסט שהוא מיינדסט יזמי, שהוא מוכנים לעשות הכל, אין שום דבר שהוא מתחתנו, מוכנים ללמוד הכל, ומוכנים להתעסק במה שצריך להתעסק ולפתור את המהות. כלומר, אני לא רואה ביזם איש מקצוע שעושה, ממלא תפקיד מסוים, אלא בתור בן אדם שאיפה שעכשיו צוואר הבקבוק, שם אני אכנס, גם אם זה משעמם. גם אם זה אומר לתייג ידנית 10,000 נקודות. זה מה שאני אעשה, כי זה מה שצריך עכשיו כדי להזיז את המחט. אז היום, אחרי כל מה שעברתם, כל הדרך שאתה עברת, מה למדת על בחירת שותפים? שהדבר הכי חשוב זה נכונות לעשות הכל, גמישות מחשבתית ומיינדסט שאני קם כל יום בבוקר ומתחיל מחדש. תן לו סיפור על בן אדם אחד משמעותי שעזר לך מאוד לאורך הדרך, למרות שהוא לא היה חייב, זאת אומרת לא באיזשהו תפקיד פורמלי שלו. בן טיטונוביץ' שהקים את קרן מייפל, שאין לה שום קשר לרפואה, אבל הוא חבר מאוד טוב שלי היום. נהיינו חברים מאוד טובים, כי חיבר אותנו מכר משותף. בן, קודם כל, הוא בן אדם מבריק, והוא תמיד מוכן לעזור, ופשוט היה כל כך נדיב אליי בשלבים האלה. בן עזר לי להפיל לעצמי 3 אסימונים, שהיו קריטיים, תובנות קריטיות על החברה. אז בפעם הראשונה שנפגשנו, הראיתי לו את המוצר שהמוצר מאבד את הליכה, האפליקציה שמים בכיס ונותנת ציון הליכה, אבל לא היה שום קשר לשיקום. והוא אמר לי, תומר, אתה מספר לי סיפור של חברה שהיא עוזרת למשתקמים,
ומחברת את הניתוח הליכה לכל מיני תובנות שיעודדו אותם ויעזרו להם, אבל מה שהראית לי פה זה רק דוח של מעבדת הליכה, איפה כל הבסיס המוצרים. כלומר, הראית לי טכנולוגיה, איפה המוצר. כן. אז זה נגיד דוגמה לאסימון הראשון מיני כמה. הוא גם היה הראשון שדחף אותנו להשיק את השירות בתשלום. הוא הראשון שאמר לי, תומר, בוא נראה שכסף זורם במערכת, עוד כשהיינו חברת קונסומר, בשלב מאוד מוקדם. אז בן ממש לא היה חייב לעזור לנו. אני מקווה שעזרתי לו מספיק לאורך השנים כדי קצת to repay, והוא מאוד השפיע עליי. מה הדבר שאתה הכי גאה בו? או אחד הדברים. לא נקשה עליך היום. מה הדבר שאני הכי גאה בו? קודם כל אני אספר לכם אנקדוטה. השם OneStep נבחר לפני שהיינו חברה שהתעסקה בהליכה. וואו. לפני שהיינו חברה שהתעסקה בתנועה. השם OneStep הגיע מתוך העולם שבשיקום, בפרט בשיקום שבץ, you need to take it one step at a time. ועבורי OneStep היה שם נופח מאוד אישי, כי אני קיבלתי החלטה בגיל 18 כשהתגייסתי לתלפיות, שהתחביבים שלי, לדוגמה, לנגן על פסנתר, אני לא מפסיק. כל יום 5 דקות. גם אם זה רק 5 דקות וגם לא עשיתי כלום. אני חושב שזה בהשראת אמא שלי שכתבה, היא עשתה דוקטורט, לקח לה איזה 10 שנים לעשות דוקטורט, אבל היא אמרה לי, אני כל יום כותבת משפט בתזה. כל יום אני אכתוב משפט אחד, ובסוף זה חייב להסתיים. אז מבחינתי, OneStep הגיע מתוך הדבר הזה. אני מאוד גאה שבכל שלב ב-15 שנה האחרונות, כולל בשנים של OneStep, טיפה חוץ מבשנה שאלה הבת השנייה שלנו נולדה, כל יום הצלחתי להקדיש אפילו 5 דקות, אבל למשהו אישי, לנגן, לתחביבים, לדברים בסגנון הזה. מדהים. שאלה אחרונה, למה דווקא להשקיע ביזמים ישראלים בתחום הבריאות? אני חושב שהסימביוזה בין ישראל לארצות הברית בתרבות, היא סימביוזה מאוד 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 חזקה. יש קולות בשנים האחרונות, עם זה שחברות נהיות פה יותר גדולות, שישראל צריכה להפסיק להיות סטארט-אפ ניישן ולהתחיל להיות סקייל-אפ ניישן, אנשים שאני מאוד מעריך אומרים את זה. I respectfully disagree, אני חושב כלומר, יכולות להיות פה גם חברות נהדרות שעושות סקייל-אפ, אבל הכוח על שלנו כישראלים הוא בסטארט-אפ. התרבות שלנו היא תרבות של להיות נינג'ות ושל לפתור מהר ושל לעשות חזק, ואני חושב ולעשות טכנולוגיות טובות ועמוקות ומשמעותיות. זה לא מתאים לכל חברת healthcare. כלומר, יש חברות healthcare שהן פשוט פותרות איזשהו reimbursement hack או איזה workflow hack, והחברות האלה יכולות להיות אמריקאיות כמו שהן יכולות להיות ישראליות, ואפילו הייתי ממליץ תשקיעו ביזמים אמריקאים כי הם ינצחו את זה. אבל יש מקומות שבהם עושים איזשהו שינוי שהוא שינוי יותר טקטוני, באיך מטפלים, כשזה מגיע לקליניקה, כשזה מגיע לטכנולוגיה, גם בדברים שהם יותר אופרציה ואדמיניסטרציה, אבל שיש איזה משהו קצת יותר עמוק לפרוץ, שם אני חושב שאנחנו כישראלים מאוד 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 טובים, והחיבור בין ישראל לארצות הברית הוא חיבור שמוליד הצלחות מאוד מאוד גדולות, כמו שרואים בתחומים אחרים. תודה רבה. תודה, היה ממש כיף. תודה רבה.